פיציריות ברומא, ראיתי פיצות גדולות מאוד, אבל לבנות משני הצדדים, מה שנקרא פיצה ביאנקה. אחרי שמכינים אותה, פותחים אותה לאורך וממלאים בכל טוב. יש מלוחות, יש מתוקות, יש דגים, יש בשר, יש גבינות. היום אני הולך להכין אחת כזאת. נכין לנו פיצה כזאת שמנמנה ויפה, נפתח אותה ונמלא אותה בכל טוב. אני מתחיל כמובן עם הפיצה עצמה, הבצק. במיקסר, עם ובלישה, אני שם מים בטמפרטורת החדר. ואני מפעיל את המיקסר במהירות נמוכה. אני מוסיף קמח שמרים. כשיש לי קמח שמרים, אני לא צריך לפחד משום דבר. זה בטוח, זה קל, זה יתפח, אני אומר לכם. בשלב ראשון אני מוסיף שליש מכמות הקמח ואני לש את זה עד שהקמח שותה את כל המים. שתה הכל, עכשיו אני מוסיף עוד שליש ועולה במהירות. כעת אני מוסיף את יתרת הקמח. ועולה דרגה במהירות הלישה. הלישה הזאת לוקחת בין 8 ל-10 דקות, אי אפשר למהר. הבצק צריך להיות רגוע, הוא צריך להיות ממש בפנן כשהוא נכנס לתנור, או כשהוא הולך לתפיחה. להסתכל. הוא רך, הוא כתיפתי. אני מחזיר את וב הלישה פנימה, ואז אני מוסיף. מלח שהמסתי במעט מים ושמן זית. תוך כדי עבודה איטית של המלוש. הדבר הזה עלול להטיז עליי נוזלים, ולכן אני לוקח מגבת ואני מכסה מיד את המיקסר. זהו. עכשיו אני עובר למהירות קצת יותר גבוהה. אני על 3 בסוף, ואני מחכה שזה ישתה את הכל. בואו נראה מה קורה פה. סיימנו. אני מוריד את המהירות ל-0, ועכשיו אני נותן לו לנוח 10 דקות. אחרי כל המהומה שהוא עבר והאלימות, הוא צריך לנוח 10 דקות, ואחרי 10 הדקות האלה, אני נותן לו לישה במשך 10 שניות. ואני מתחיל עכשיו. במהירות נמוכה אמרנו, 1. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. קיבינו, ועכשיו צריך להעביר את הבצק למנוחה של שעה וחצי שבה הוא יכפיל את נפחו. נרים את המלוש ונוריד את הבצק מבב הלישה. הנה היא כאן. את זה אני אוריד. הבצק מאוד רטוב, אבל זה יחזור אלינו בצורת בועות מאוד גדולות בפיצה, שזה מה שאני רוצה. אני לוקח קערה מזכוכית, ואני משמן אותה בקלי קלות, עם טיפונת שמן, ממש כפית של שמן, לא יותר. הנה היא. הופה. לא יותר. את זה אני לוקח עכשיו, ואני הופך את זה פנימה לתוך הקערה. הנה הוא. עכשיו אני לוקח אותו, מסובב אותו, וכמובן הופך אותו על מנת שהבצק יהיה מצופה בשמן מכל צידיו. כעת אני לוקח ומכסה את זה בניילון נצמד, ושם את זה במקום שהוא מקום רגוע לחלוטין. לא חם מדי, לא קר מדי, בלי רוח. את זה אני מוריד עכשיו לתפיחה, ויש לי אחד שכבר תפח. הנה הוא. יצא לי. אופה, 1, 2, 3, 4, 5. עם קצת סבלנות, הוא ירד. אני מקמח אותו גם מלמעלה.
אני מחלק את זה לשני חלקים שווים, אוקיי? ואת שני החלקים האלה אני לוקח, ואני מהדק שאני מפיל את הבצק לגמרי, ויוצר כדורים חדשים, כן? כשהחלק המקופל, בכדי שיתחבר טוב, יישב לנו למטה, בחלק התחתון. ככה. ועכשיו אני צריך משטח בכדי להניח עליו את הכדורים. אין, קסמים פה, רק קסמים. אני מניח את זה כאן, ואת שני הכדורים על המשטח. ואני נותן להם כרגע 20 דקות, אם יקרה 25, לא נורא, 30 גם טוב, אבל בסביבות 20 דקות מספיק. אני מפזר על זה טיפה קמח. מוכן. ולגמרי במקרה, התפחתי כבר שני כדורים. היות ואני רוצה שהסנדוויץ' שלי ייצא ריבוע יפה, אני אשתמש הפעם בתבנית. יש לי תבנית ריבוע, יש לי בצק 400 גרם. אני לוקח את התבנית, אני מניח אותה כאן. הנה הכדור. אני פותח את הבצק בצורה שהחלק המרכזי שלו יהיה קצת יותר שקוע. זאת על מנת שאני לא אקבל לחם, אני רוצה לקבל משהו ישר. ובצורה כזאת, אני רוצה לפתוח אותו לצורת ריבוע. אתם רואים? בצק אלסטי, הבטחתי לכם, תראו כמה הוא יפה. אני לוקח אותו עכשיו ואני שם אותו בתבנית. לתנור! בהצלחה. את כל המתכונים תוכלו למצוא באפליקציה של ערוץ האוכל. מתכונים מיוחדים ומעניינים, תשלחו אליי, ואולי תזכו בפרס. מתנת AMT, כלי בישול של אלופים. מתנת קמחי השמרים של אוסם, אפיית פוקאצ'ות, פיצות ועוגות, פתאום פשוטה, כמו קסם. מתנת מוטי, 100% עגבניות איטלקיות. מכונות קפה אוטומטיות חכמות של דלונגי, קפה איטלקי בלחיצת כפתור. אנחנו מתחילים להכין עכשיו את המלית. אני צריך 50 גרם של פלפל אדום, חתוך לרצועות. זה בערך 50 גרם. תחתוך אותו לרצועות אורך דקות. 50 גרם בצל. בנוסף. שום. אני לוקח שן שום. זה שיטה נוספת. אני שם אותה במחוות עם מעט שמן, ואני מתחיל לחמם את זה בכדי שהשמן יספוג את הטעם. עכשיו אני לוקח עגבניות שרי, לוקח בכוונה עגבניות בצבעים שונים, על מנת שיהיה לי מגוון יפה, אני חותך כל עגבנייה לארבע, לאורך. חצי, הנה, חצי וכל חצי עוד פעם. אני צריך לבבות ארטישוק, ארבע פיסות. אחד, שניים. ארטישוק כבר מטובל, מה זה טעים, חבל על הזמן. בעצם אני צריך שישה. הנה. זה השישי. פולפה של עגבניות, אני מוסיף לתוך המחבת, אבל אני כבר אפתח לי את הקופסה. כף אחת. אחרי זה יש לי זיתים שאני צריך לקצוץ אותם, בינתיים אני כבר אקצוץ אותם, כדי שהכל יהיה מוכן ואני אוכל להכניס את הדברים לתנור. וצלפים. צלפים שטופים. את הצלפים אני שוטף, אחרת הם אגרסיביים מדי. יש לי כבר השחמה קלה פה, אני לוקח, מרחיק את זה, כדי שלא יהיה לי פה משהו נוראי, וישר לפח. השום עשה את שלו. עכשיו אני שם את הירקות הקשים קודם, כלומר, הבצל והפלפלים. הם נכנסים ראשונים למחבת. איי, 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 איזה רעש. סיימתי את זה, אני מוסיף שתי כפות של הפולפה, בשר עגבניות, איזה רעש נהדר. ונערבב, מוסיף את חצאי העגבניות והארטישוק. בבקשה.
נראה טוב? כן. שמים את זה פה. חגיגה. קשה מאוד. חברו הטוב של האדם, שמן זית. טיפה ומיד הברשה. יפה. על זה אני בוזק טיפה מלח, מלח דק, לא גס. זהו. התבשיל שלי בינתיים כמעט מוכן. עכשיו אני מוסיף פנימה את הצלפים והזיתים. הנה הם. ואת הגבינה הבולגרית. בגלל המליחות של הגבינה, אני צריך לבדוק לפני שאני מוסיף מלח. נו, זה כבר נראה לא רע. הרעיון עכשיו הוא שתי אפשרויות. אחת, אני יכול להכניס פנימה את גבינת המוצרלה, היא תימס והכל יהפך לחגיגה אחת גדולה. אפשרות שנייה זה לשים את גבינת המוצרלה מעל, להכניס את הסנדוויץ' פתוח לתוך התנור עוד פעם. אני מעדיף להכניס את זה לתוך המחבת. זהו. למעשה, הסנדוויץ' כמעט מוכן. כל מה שנשאר לי זה לטבל אותו עם טיפה פלפל שחור וטיפה מלח. ובנוסף לזה, אני עוד אוסיף לו טיפה שמן זית, כי הרי בלי שמן זית החיים שלנו לא חיים. אבל זה שמן שאני מוסיף בסוף. ועכשיו אני לוקח את הלחם ואני חותך אותו. הנה הוא. בבקשה. עדים, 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 עדים. אני לוקח ומורח על צד אחד מיונז, אבל ברמה באמת מאוד מאוד קטנה. כזאת מין, רק שיהיה לי מריחה ש... שלהגיד שלא... שלא יגיד הלחם שלא התייחסנו אליו, אוקיי? ובצד השני, היות ואני רוצה איזה קונטרה ככה ארסית לעניין, אני מוסיף מחית לימונים. מחית לימונים כבושים. והיא תיתן לי את הטעם הנוסף ואת הזסט הזה שאני צריך פה בתוך העסק. איך אמרה נינוצ'קה? אף אחד לא יכול ליהנות כל כך מבלי להיענש. הסנדוויץ' מוכן, ועכשיו אני לוקח את המלית ואני שם אותה בפיזור שווה על פני כל הבסיס. יש פה מכל טוב. צריך להיזהר עם הסנדוויץ' הזה, כי הוא חם בטירוף. צריך לתת לו קצת זמן להתקרר, כדי שלא נחטוף איזו קביעה קטלנית. על זה, של הצבע והניחוח, אני מוסיף מעט פטרוזיליה קצוצה. לא יותר מזה. זה אפילו יותר מדי כבר. הנה הוא. איזה ריח זה הוסיף. חותכים לשניים. אחד. שניים. ותיאבון.